שלום לכולם, נמצא איתנו הערב בצהריים פרופסור חוסם חייק מהנדסה כימית בטכניון. פרופסור חייק הוא מומחה לננוטכנולוגיות ולאבחון לא פולשני, והוא בא לספר לנו היום על איך לכתוב הצעת מחקר מצליחה, הצעת מחקר לקבלת גרנטים. שנייה, לפני שאני אתן לך את הבמה, אני רוצה לציין שזה וובינר שהבאנו לכם בעקבות בקשות שלכם, ואם מישהו רוצה לבקש נושאים נוספים שאתם אולי רוצים שנביא לכם מומחים שידברו עליהם, אתם מוזמנים לפנות אלינו ישירות או לכתוב את זה בסקר בסוף הוובינר הזה. אז זהו ממני, חוסם, תודה רבה שבאת הערב לדבר איתנו, והבמה שלך. טוב, תודה רבה סיגל, וערב טוב ושלום לכולם בשעון ישראל, וצהריים טובים לכולם בשעון ארצות הברית. אז אני מסגל הפקולטה להנדסה הכימית במכון ברי לננוטכנולוגיה, ואני מניח שהסיבה שסיגל הזמינה אותי, שהיו בשנים האחרונות הצלחות הוראות בגיוס כספים, דרך קרנות מחקר, ורציתי לשתף אתכם בחלק מהניסיון שצברתי בשנים האחרונות בנושא הזה. אז היום אני הולך באמת לדבר על איך אנחנו כותבים הצעת מחקר מנסחת, ולמען האמת זה שם מטעה, או הטייטל הוא עצמו מטעה במידה מסוימת, כיוון שאין נוסחה מנסחת, אבל ישנם כללים שעשויים לעזור להעלאת אחוז או סיכוי ההצלחה של המועמד. אז את הכללים הללו אני הולך לדבר עליהם, ואני הולך לדבר בשביל ברצף משהו כמו 40-45 דקות, ואני בהחלט אחכה בכיליון עיניים לשאלות, שאני חושב שזה השלב היותר חשוב בכל המפגש האינטרנטי שלנו. כמובן, מעבר להרצאה הזו, במידה וישנן שאלות שלא הספקתי לענות עליהן, או נקודות שלא נגעתי בהן במסגרת ההצעה בתואר הזו, אז אנא תרגיש חופשי לשלוח לי אימייל או לדבר טלפונית, האימייל שלי מופיע על המסך הראשון, חופשי לגמרי במה שאני יכול לעזור ומה שאני יכול לתרום, תמיד בשמחה רבה. אני מתחיל עכשיו? טוב, אז אני אחזור מההתחלה. טוב, חברים, אני מתנצל, נראה לי שהייתה בעיה טכנית, אז אני אחזור מההתחלה. נראה לי שדיברתי כמה דקות לעצמי. אוקיי, אז עוד פעם אני אתחיל מההתחלה ואציג את עצמי. שמי חוסם חייק מהפכות על הנדסה כימית מהטכניון במכון ראסל ברי לננוטכנולוגיה, והיום אני הולך לדבר איך אנחנו כותבים הצעת מחקר מנצחת, או איך אנחנו כותבים הצעת מחקר בעלת סיכויים מאוד גדולים להצליח. כמובן, אין כאן נוסחה אוניברסלית, אבל מה שאני הולך לתת זה טיפים והצעות למקסם את הרווחים בהקשר הזה. אז אני הולך לדבר כרגע משהו כמו 40-45 דקות, ולאחר מכן אני אתקדם ואתן זמן לשאלות, אז תרגישו חופשי לשאול כל שאלה שאתם רוצים. במידה ואני לא אספיק את הכל במסגרת השעה ולא אענה על כל הנקודות, אז אנא תרגישו חופשי לשלוח לי אימייל שמופיע כרגע בתחתית של השקף הראשון שמופיע כרגע על המסך, וכמובן אני אשמח מאוד לעזור בכל דרך אפשרית. מי שרוצה גם כן שיחת סקייפ או שיחת טלפון, אז אני אשמח מאוד כמובן להיעץ. אז אני אתחיל קודם כל להציג מה זה בדיוק הצעת מחקר ולמה ישנו צורך בהצעת מחקר. הצעת מחקר, ככה לשם ההגדרה הכללית, זה בקשה לקבלת מימון פיננסי בכדי ליישם או להוציא לפועל איזשהו רעיון או איזשהו פרויקט, וזה יכול להתבצע כמובן דרך מרכיב או קומבינציה של המרכיבים הבאים. המרכיב הראשון זה יכול להיות מימון תשתיות וגם כן כלים מאוד כבדים, ציוד כבד למשל. ישנם קרנות מחקר שכוללות את הסעיף של מימון חוקרים, כמובן הכוונה היא מימון חוקרים שהם ברמת מוסמכים
או ברמת פוסט-דוקטורנטים, או ברמת חוקרים צעירים באקדמיה, כמו ברמת אסיסטנט פרופסור. ישנו חלק אחר של קרנות המחקר והפרט המחקר, שהן קצת יותר ממוקדות בלפתוח ערוצים לעשות נטוורקינג ותקשורת בין אנשים או בין קבוצות מחקר. וישנם כמובן קרנות מחקר שכוללת את כל הסעיפים הללו בעונה ובבת אחת, כמו התוכניות באיחוד אירופאי, למשל, שישנם מגוון רחב כמו ה-ERC או מלגות אחרות כמו ב-Horizon 2020. מעבר לעובדה שמענק מחקרי יכול לתת לכם את האפשרות לממן את התעתוע שלכם, שזה הסקרנות והאפיית המחקר, הצעת מחקר מוצלחת שמקבלת מימון הוא מדד להצלחה שלכם באקדמיה, והוא מדד לכמה אתם עושים עבודה חדשנית, במיוחד כשאתם מקבלים את המענק הזה מקרן מאוד תחרותית. ואומנם קבלת מענק מקרן תחרותית היום הוא אחד הקריטריונים בקבלת זהות ובקבלת מינוי והעלאה בדרגה, ועל כן זה מאוד חשוב תמיד להמשיך ולהגיש מענקים, בקשות למענקים דרך קרנות תחרותיות, אפילו אם לא חסר לכם כסף. ואני מכיר כמה סיפורים שאנשים באמת לא חסר להם כסף, אבל רק בשביל הרקורד שלהם חשוב שיקבלו מקרן מאוד תחרותית, כיוון שעוד פעם, ואני מזכיר, זה דבר שהוא אחד הקריטריונים בפרומושן באקדמיה הישראלית. הצעת מחקר כמובן היא יכולה לכלול מגוון רחב של רעיונות, והיא יכולה להתמקד או על מדע בסיסי, בכגון מדעי הטבע, או יכול לכלול כמובן רעיונות שהן בתחום הטכנולוגיה והפיתוח הטכנולוגי, או ישנם קרנות שעשויות שילוב בין שני הדברים האלה, דהיינו בין הבסיק סיינס, בין מדעי הטבע לבין הטכנולוגיות. וכאן כמובן ישנם קצת קטגוריות של הרעיונות שאפשר כמובן לדבר עליהן במסגרת הצעת מחקר. חלק מהרעיונות יכולים להיות רעיונות חדשניים מאוד, שלא נשמעו כמותם ולא קיימים בשום מקום אחר. רעיונות כאלה כמובן הם בדרך כלל נמצאים ב-high risk for failure, דהיינו דרגת הכישלון או רמת הכישלון או הסבירות הכישלון היא מאוד גבוהה, אבל במידה אחרת, במידה וזה מצליח, אז זה תהילת עולם, וזה בהחלט דבר מאוד חשוב למדע ברמה העולמית. היום ישנם כמה קרנות מחקר שמתמקדות על הנושא הזה בצורה די יפה, כמו קרן שנקראת FET באיחוד האירופאי, שזה Frontier Emerging Technologies, שמדברים על רעיונות שהם חדשניים ברמות מאוד גדולות, אפילו ברמה שהם נחשבים להזויים קצת, אבל שם אין מה לעשות, מקבלים עד 2 מיליון, 3 מיליון יורו, משכם רעיון כזה, אז הפט יכול להתאים לכם. קרנות אחרות ורעיונות אחרים שניתן לעשות, הם כמובן רעיונות שכוללים שיפור דברים שהם קיימים או פתרונות קיימים, אבל שאתם מנסים לשפר אותם דרך כלים אחרים, וכמובן דרך נקודות וזוויות אחרות של מחקר ופיתוח. רעיונות אחרים שניתן כמובן גם כן לעשות זה רעיונות שהם רב-תחומיים, שכוללים שילוב רב של מחקרים מתחומים שונים, כגון שילוב בין ביולוגיה לבין פיזיקה מצב מוחזק. אז וכמובן יש עוד ועוד ועוד, אבל אני לא אכנס לזה, כמובן זה self-evident. ברגע שתרצו לכתוב הצעת מחקר, הדבר הראשון שאתם צריכים לחפש זה מה שנקרא קול קורא, והקול הקורא בדרך כלל הוא מופץ בדרך כלל לערוצים האקדמיים, וזה מובא לידיעתכם כשאתם נמצאים בתוך אוניברסיטה, ואתם כאן צריכים תמיד לבדוק האם הרעיון שלכם מתאים לקול הקורא או לא. במקרה הוא מתאים לקול הקורא, אז על הכיפאק אתם יכולים לגשת ולכתוב הצעת המחקר ולהתקדם ולהגיש את העבודה. במקרה
הקול הקורא לא מתאים לרעיון שיש לכם בראש, אז מה שאתם יכולים לעשות זה אחד משני האופציות הבאות. או שאתם עושים אדפטציה לרעיון שלכם שיתאים לקול הקורא, למשל, אם אתם עובדים למשל בתחום ההתמחות שלכם בתחום הפרקינסון, ואתם מפתחים כלי לאבחון פרקינסון, אבל אם מה לעשות, יש לכם קול קורא שמדבר על אלצהיימר, אז תוכלו לקחת את אותו כלי שדיברתם עליו, כלי לגילוי או לאבחון, ולעשות לו שינוי ומודיפיקציה שיעבור בשביל האלצהיימר. זה אפשרות אחת שעובדת בהרבה מקרים, וניתן לנצל אותה כמובן. אמנם זה יציג אתכם מהרעיון המקורי שלכם, אבל זה דרך גם כן לממן רעיונות חדשים וגם כן לקבל גרף. האופציה השנייה, במידה והקול הקורא הוא רחוק מאוד מהרעיון שלכם, ולא עונה על הרעיון שלכם, אז אתם יכולים להרגיש חופשי ליצור קשר עם הקרן עצמה, ולבקש כמובן שבסיבוב הבא ישללו רעיונות שיתאימו לרעיון שלכם או לתחום ההתמחות שלכם. זה דבר די מקובל, והקרנות באופן כללי די בטוחות להצעות מסוג זה. כמובן, לפני שאתם מתקדמים ומשקיעים זמן רב בכתיבת והכנת הצעת המחקר, אתם צריכים לבדוק האם אתם יש לכם את האליג'ביליות ואתם מתאימים להגשת המחקר, וכמובן זה מתאים בגיל שלכם, במצב האקדמי שלכם, במצב המחקרי שלכם, בסוג העבודה שלכם וכיוצא בכך. בחלק מהמחקרים, ולפני שמתחילים את המחקר, תמיד ישנו רעיון, והרעיון יכול להיות שהוא רעיון מאוד רחב, שהמומחיות שלכם תאפשר לכם במידה מסוימת, במידה מסוימת כמובן ליישם את כל החלקים של הרעיון או כל החלקים של הפרויקט. בהרבה מקרים אחרים, במיוחד במקרים בהם אנחנו מדברים על מענקים או הצעות שהן מולטי-דיסציפלינריות, יכול להיות שתוכלו לתקוף או לתקוף רק חלק מהרעיונות עצמן, וכמובן ליישם רק חלק מהרעיונות, כאילו חלק אחר מהרעיונות שאתם מציעים זה לא במסגרת המומחיות שלכם, אבל כן, כאן במקרה הזה ישנו צורך להכניס שותף שיכול למלא את החלק הזה ואת החיסרון הזה, וכמובן במקרה כזה שתצטרכו שותף שיכול להיות משלים למומחיות שלכם, מה שתוכלו לעשות במקרה הזה זה לחפש בחקרות המקצועית עבור אותו בן אדם שיש לו את המומחיות המתאימה וליצור איתו קשר, אבל כשאתם יוצרים איתו קשר אתם עדיף שתשלחו מין תקציר עבור הרעיון שלכם וחלוקת התפקידים הפוטנציאלית, מה אתם יכולים לעשות ומה הפגיעה שלכם באותו בן אדם. וכמובן, עדיף כאן תמיד לדבר ולחפש אנשים שהם משכמם ומעלה, ואנשים שיש להם מומחיות די מוכחת באותו תחום, וזה בהחלט דבר די מקובל, שאתם מכניסים פה אפליקן, שיתמוך בהצעת המחקר שלכם באקדמיה. אני הולך כמובן עוד שקף לדבר על חלקים של כתיבת הצעת מחקר, אבל לפני שאני מתקדם לשם אני רוצה לתת ברשותכם שניים או שלושה טיפים מאוד חיוניים שצריך להבין אותם לפני שמתחילים לכתוב הצעת מחקר, אפילו לפני שמדברים על המבנה של הצעת. קודם כל, הצעת המחקר שלכם ברגע שמגיעה לפאונדיישן שמממן, הם שולחים את זה לסוקרים, שופטים, ואותם שופטים יכולים להיות קבוצה של שופטים. חלק מאוד מינורי מהשופטים מכיר את התחום שלכם בצורה עמוקה, ואני חוזר על זה שוב. חלק מאוד קטן מהשופטים מכיר את תחום המחקר שלכם בצורה עמוקה. השאר פשוט הם מתחומים משיקים שלא מכירים ולא מומחים בתחום המחקר שלכם, אבל הם עובדים באזור או בתחומים שהם רלוונטיים לתחום שלכם. למשל, יכול להיות שמישהו כתב הצעת מחקר בתחום האימונולוגיה של תאי גזע,
ואילו הסופרים ניתן למצוא אנשים שמומחים בתאי גזע, אבל אחד בפן ההנדסי של תאי גזע, אחד ברקמות, והשלישי בפן של מציאת ריפוי באמצעות תאי גזע, וכו' וכו' וכו'. ועל כן ישנו מגוון של היטרוגניות כאן של השופטים עצמם, וההצעה שלכם צריכה לרצות את כולם. וכמובן אתם עושים את זה בבליינד, אתם עושים את זה בצורה עיוורת לחלוטין, אבל צורת הכתיבה שלכם היא צריכה להיות מאוד רחבה, שתהיה מובנת גם כן למהנדסים, גם כן מובנת לאנשים ממדעי הטבע, גם כן לביולוגים, גם כן לפיזיקאים וגם כן לכימאים. זו משימה לא קלה, דורשת הרבה ניסיון, אבל תדאגו לכך שכל בן אדם שיתפוס את הפרופוזל שלכם, הוא יבין על מה מדובר. זה טיפ אחד שהוא מאוד חשוב להבין את הפסיכולוגיה ואת הראש של הריוויואר. הדבר השני שהוא מאוד חשוב זה איזה רעיונות אתם מציגים. בתחילת הקריירה כמובן כל אחד יש לו, וגם כן במשך הקריירה, כל אחד יש לו רעיונות מאוד חדשניים. זה טוב להגיש הצעות לרעיונות מאוד מאוד חדשניים, אבל כאן צריך להיות זהירים שאם אין לכם דרך ליישם את הרעיון ולהוכיח בצורה די רובסטית שאתם יכולים ליישם את הרעיון, אוקיי? אז תרדו מאותו רעיון או תרקחו אותו קצת. בדרך כלל רעיונות שהם הדרך לאימפלמנטציה שלהם ולהצלחה שלהם הם בין בינוני לרמת הצלחה די גבוהה, הם בדרך כלל מתקבלים בצורה די יפה על ידי הקהילה המדעית. ואין מה לעשות, וזה באופן אישי מצטער אותי, שרעיונות מאוד מאוד חדשניים לפעמים לא מתקבלים על ידי הקהילה המדעית, כיוון שזה לא מקובל. זה נקודה שהיא נושא אחר שאני תמיד מתראיין ממנו, אבל אין מה לעשות, צריך להיות זהירים, צריך לקבל את הגרנט, צריך לשחק את המשחק הזה. כרגע אני עובר למבנה הפרופוזל עצמו, וכאן כמובן אין מבנה של הצעת מחקר שהוא נקרא מבנה אוניברסלי, אבל כמובן החלקים הבסיסיים נמצאים כמעט בכל הצעת מחקר ובכל פרופוזל, אבל כן אני הולך לפרט על חלקים שאנחנו מכירים והם חוזרים על עצמם במענק אחד במענק שני. החלקים שאני הולך לדבר עליהם כרגע הם לא שייכים למאגדים גדולים, שזה נושא אחר שהוא הרבה יותר מסובך. כרגע אני מדבר על הצעות מחקר אישיות שכוללות או את החוקר הראשי או חוקר ביחד עם חוקרים שותפים בלבד. והמבנה הטיפוסי באופן כללי כולל כמובן תקציר, שבתוך התקציר הזה כמובן ישנו את הכותרת של המחקר עצמו, ואת התקציר של הפרויקט, וכמובן את הרשימה של השותפים למחקר, את רשימת השותפים שכוללים את החוקר הראשי ואת החוקרים המשניים. לאחר מכן החלק השני שכלול בהצעת המחקר זה תיאור העבודה, וזה כולל כמובן חלק שהוא רקע מדעי וטכנולוגי, או במקרים אחרים קוראים לזה state of the art, או progress beyond the state of the art, שעל זה כמובן אני הולך לפרט בהמשך. החלק השני זה קודם כל מהי מהות הרעיון עצמו ומה המוטיבציה של העבודה והרציונל מאחורי הרעיון לכתוב את אותה הצעת מחקר. חלק אחר בסעיף זה כמובן זה התאימות של הצעת המחקר שלכם יחסית לקול הקורא. האם ישנה תאימות בין שני המקרים? האם אתם עונים על הקריטריונים של הקול הקורא? זה חלק מהדיסקרפשן אפוורד. וכמובן החלק היותר פשוט והחלק הכי טריוויאלי זה הצעת המחקר עצמה, שזה האסטרטגיית העבודה והמתודולוגיה וזה התוצאות הפרלימינריות שניתן לקבל וניתן להציג במסגרת העבודה הזו. חלקים אחרים שהם קצת יותר טכניים אבל אין מה לעשות, זה חלק מהבירוקרטיה, זה מה הציפיות שלכם המחקר במידה והוא מצליח מבחינת הפרסומים שעושים לצאת שם, פטנטים, פרוטוטייפים וכיוצא בכך. חלק אחר מהבירוקרטיה הזו זה לציין כמובן את התקציב במספרים וגם כן למצוא הצדקה לתקציב עצמו.
חלק אחר כולל כמובן ניהול הפרויקט עצמו ופרטים על הקבוצה החוקרת, והסעיף האחרון זה כמובן תוכנית להפצת הידע ולנטוורקינג. כרגע אני הולך לפרט על כל אחד מהסעיפים האלה, ובמסגרת הפירוט הזה אני אזכיר מה כן עדיף ומה פחות עדיף, מה הוא טוב ומה הוא רע בכל סעיף וסעיף הזה. אני אתחיל כמובן עם הכותרת. עד כמה שזה נשמע טריוויאלי, הכותרת זה אחד הדברים הכי חשובים, כיוון שהדבר הראשון שהשופט והחוקר של העבודה שלכם רואה זה הכותרת, וזה כבר או שנותן לו משיכה או דחייה מהפרופוזל שלכם. זה דבר מאוד קריטי. הכותרת של הצעת המחקר שלכם היא צריכה להיות מתומצתת ולתאר בדיוק מה שיש לכם בהצעת המחקר. לא צריך להגזים בהצעת המחקר בבידה כזו או אחרת, ואני אסביר למה אני מסביר. המחקר והציפיות מהכותרת עצמה צריכות להיות בדיוק אותן ציפיות מגוף הצעת המחקר. הרבה מקרים אני רואה באופן אישי שהצעת המחקר היא מאוד מלהיבה, מאוד חדשנית, וכשקוראים את העבודה עצמה רואים שהיא טריוויאלית לחלוטין והיא טכנית לחלוטין, וזה כבר כמובן מתכונת לקבלת חצים די רועמים מהסופרים עצמם. ועל כן חשוב מאוד כשמזכירים את הכותרת עצמה להזכיר בצורה מתומצתת את התוכן של כל הפרופוזל שלכם, אבל בצורה שהכותרת עצמה לא תהיה יותר מדי ארוכה וגם כן לא יותר מדי קצרה. לא יותר מדי ארוכה ושלא תסלול פרטים טכניים, כיוון שאחרת המסר העיקרי שלכם ניתן לאבד בקלי קלות, וגם כן לא יותר מדי קצר, כיוון שגם כן יותר מדי קצר, אתם מאבדים גם כן פרטים מאוד חשובים שאפשרים למשוך את תשומת הלב של הסוקר עצמו. בעיניי, ככה בתור thumb rule, כותרת שהיא בין 8 מילים עד 10 מילים זה פרופורציונלי לחלוטין. החלק השני כמובן הוא מי הקו-אפליקנט שלכם, מי הם השותפים שלכם בעבודה, וכמובן כפי שציינתי קודם, יכול להיות שאתם לא תספיקו לעשות את כל העבודה בעצמכם, או אין לכם את המוכניות לעשות את כל העבודה בעצמכם, אבל כן ישנה חשיבות לכלול בן אדם שהוא בעל מומחיות שישלים את הרקע שלכם בכדי ליישם את הפרויקט שאתם מציעים. במקרה הזה כדאי לקחת אנשים שהם עוד פעם בעלי מומחיות בתחום הזה, ולא אנשים שהם משמשים בשם דקורציה. לפעמים אני רואה הרבה טעויות שמביאים שמות מאוד גדולים ומחליפים אותם להצעת המחקר, ואילו בתוך הטקסט עצמו ובתוך הפרופוזל הם לא מצדיקים למה החליטו אותו בן אדם מפורסם, ולא רואים איפה התפקיד של אותו בן אדם מפורסם, איפה אותו בן אדם מפורסם יכול לתרום למחקר עצמו. דבר אחר, כמובן, צריך לבחור את אותם שותפים במחקר עצמו שהם מאפשרים לחזק אתכם ולא לחלש אתכם, וגם כן באותה מידה לבחור אנשים שלא יעשו כל העבודה וישאירו לכם מה לעשות. וזה לא בדיחה. לפעמים אנשים מובילים הצעת מחקר, ובסופו של דבר העבודה נופלת על בן אדם אחד, שזה החוקר המשני, וזה כמובן לא נראה בצורה טובה, כמובן בעיני הצופים ולא בעיני המממן עצמו. כרגע אנחנו עוברים לחלק האחר, שזה non-scientific summary, בחלק מהקרנות התחרותיות, כמו למשל קרן ביל ומלינדה גייטס, מבקשים תקציר שהוא לא מדעי, תקציר שהוא ל-later, לאנשים מהרחוב, וכן צריכים להיות עם יכולת כזו לתאר את המחקר שלכם כך שילד בכיתה י' יבין אותו. המטלה היא לא קלה, אבל אתם צריכים להיות מסוגלים לעשות כך, וכמובן, בכדי לעשות את זה בהצלחה, אתם צריכים לכתוב בפשטות יתרה,
וכמובן בלי להיכנס למונחים טכניים ובלי להיכנס כמובן לשום קיצורי דרך ושום קיצורים במילים ומונחים שהם מסובכים להבנה. עוד פעם, ואלה דברים שבאופן כללי משמשים את הקרנות לפאבליק רליישן, ליחסי ציבור בלבד, הם צריכים להיות מובנים לאנשים שהם לא מדענים במידה מסוימת. התקציר היותר רלוונטי מבחינתכם הוא התקציר המדעי, שאנחנו מכירים כמובן, זה תקציר של הצעת המחקר עצמה. בתקציר הזה הוא צריך לכלול את כל החלקים מאלף עצב של הצעת המחקר, דהיינו. זה צריך לכלול חלק מהרקע, משפט אחד עבור הרקע המדעי, משפט אחד או שני משפטים עבור המוטיבציה של המחקר, למה מבצעים את המחקר וההיפותזה של המחקר עצמו. זה צריך לכלול משפט או שני משפטים על אסטרטגיית העבודה, לכן מכן על דרך העבודה ובסוף על החדשנות ועל האימפקט שהעבודה עשויה לתת. כל החלקים הללו צריך לתמצת במשהו כמו 150 מילים, 200 מילים, לפעמים הקרנות נדיבות ונותנות 300 מילים, אבל כמובן זו לא משימה קלה, וזה החלק הכי קשה בפרופוזל. וכמובן צריך להקפיד עליו בצורה די רצינית, כיוון שחלק מהקרנות, במיוחד בקרנות באיחוד אירופאי, לא נותנים למשל זמן מספיק לסוקר לספור את העבודה שלכם, נותנים זמן די מוגבל, וכן זה ההתרשמות הראשונה, התקציב הוא ההתרשמות הראשונה שלו לגבי העבודה שלכם, וזה בהחלט דבר מאוד קריטי. בתקצירים מסוג כזה, אנא תמנעו מקיצורי דרך ומקיצורי מילים, וגם כן תמנעו מפרטים טכניים. תהיו קצת יותר ברמה הגבוהה של האסטרטגיית העבודה, אבל פרטים טכניים עדיף שלא להכניס לשם. כרגע אנחנו מגיעים, כמובן מתחילים את הצעת המחקר בצעד הראשון והחשוב, שזה הרקע המדעי, וכאן כמובן הרקע המדעי מתחיל בלזכור את הרקע המדעי שלכם, שישייך ישירות להצעת המחקר שלכם ולא לכל התחום שאתם חושבים. וכאן אתם מתחילים במשפט אחד או שני משפטים בצורה מאוד רחבה מה התחום שאתם עובדים בו, ולאט לאט מתחילים להצטמצם ועד שאתם מגיעים לנקודה הספציפית שאתם הולכים לחקור, תוך כדי הצדקה במהלך ה-background, למה אתם בוחרים בנקודה הספציפית למחקר שאתם מעלים בהצעת המחקר עצמה. ואני הולך לתת דוגמה בתחום למשל הקרבון אנטיובס. הקרבון אנטיובס הוא תחום מאוד רחב שכמעט ממלא את כל התחומים, החל מתחומים בהנדסת סביבה, בהנדסת רפואה, ברפואה, בהנדסת חשמל וכיוצא בכך. אז במקרים כאלה, למשל, אותו בן אדם שמגיש הצעת מחקר, הוא רוצה להתבטא ולתת הצעת מחקר על הפן המכני של הקרבון אנטיובס. אז כאן במקרה הזה צריך להזכיר מה זה קרבון אנטיובס באופן מאוד כללי, למה הוא חשוב בכלל, לאיזה תחומים הוא חשוב, וכמה משפטים בודדים, ואז מתחילים להסביר למה בכלל אותו חוקר רוצה להתמקד על הפן המכני של הקרבון אנטיובס. אבל ברגע שאתם מגיעים לנקודה הזו, לנקודה הספציפית שלכם, חשוב מאוד שתהיו מאוד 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 שקופים. והכוונה במאוד שקוף זה ברגע שאתם מגיעים לנקודה הספציפית, תזכרו את כל העבודות המתחרות שלכם, או העבודות שהן משיקות לתחום שלכם או לעבודת המחקר שלכם. בדרך כלל ישנה טעות מאוד נפוצה שגורמת להרבה חצים רועמים מהסוקרים ומהקרנות, זה שאנחנו, שמציע בקשה, חושש מתחרות מסוימת או חושש לחשוף עבודות קודמות בתחום, כיוון שזה יפגע בעבודה שלו. ואז במקרה כזה הוא לא מזכיר את זה בבקגראונד, בכוונה, ואז הסוקרים, במקרה שהם מומחים בתחום, מגלים שהוא לא סקר כמובן עבודות קודמות שמשיקות לעבודה שלו, וזה כבר תירוץ למה לא לקבל את הצעת המחקר. זה תירוץ די גדול. והרבה מקרים קרו כמובן. על כן מה שאני מציע כאן ברקע, זה תהיו מאוד שקופים, תזכרו את כל מה שהוא רלוונט עבור התחום שלכם, בין אם זה מתחרה ברעיון שלכם בצורה ישירה או בצורה עקיפה, אבל
כאן ישנו צורך וכאן החשיבות לראות מה הערך המוסף שאתם יכולים לתת, מה הערך המוסף שאתם יכולים לתת מעבר למה שקיים אצל אחרים, מעבר למה שפורסם ומעבר למה שקיים היום בקבוצות מחקר אחרות. וזה מה שנקרא שאתם רוצים להראות מה שנקרא added value, או באשות אירופאי תמיד קוראים לזה להראות progress beyond state of the art. זה הדבר הכי חשוב, להראות מה ה-added value שלכם יחסית לשאר האנשים, וכמובן זה חלק מאוד חשוב. בסוף הרקע המדעי, בחלק הרקע המדעי, אתם צריכים לזכור כמה חשוב התחום שלכם ומה נעשה בתחום שלכם, אבל חשוב לסיים את הרקע המדעי בצורה כזו שאתם אומרים יש לי בעיה בתחום. יש לי בעיה מאוד רצינית שאף אחד לא פתר. לא החוקר ההוא מארצות הברית ולא החוקר ההוא מהארץ ולא החוקר ההוא מסינגפור. תסיימו זה בבעיה ובצורך. הצורך הזה הוא המוטיבציה שלכם שאתם ממשיכים ממנו בסקשן השני שאני הולך לדבר עליו בשקף הבא. ברגע שאתם מסיימים עם בעיה ברקע המדעי, אז מגיע החלק של המוטיבציה של העבודה שלכם ולמטרות העבודה שלכם, וכאן כמובן אתם אומרים וואלה יש לי כרגע בעיה בפקולטה המקצועית שאף אחד לא פתר, והנה אני הזכרתי לכם את זה ברקע המדעי, כרגע המוטיבציה שלי לעבודה לפתור את הבעיות הללו, אוקיי, באסטרטגיה א' ב' ג' ד', בדרך כמובן התוכניות הבאות, ואז אתם מתחילים לצטט ולכתוב את לכתוב כמובן את הרעיונות שלכם ואת המטרות העבודה שלכם, תוך כדי יישום ותוך כדי הדגשת מה הפן החדשני שאתם מציעים יחסית למה שנעשה היום בתחרות המקצועית, או מה שפורסם, או מה שנחקר בימים אלה במעבדות ועדיין לא פורסם. אבל חשוב מאוד שתסיימו את החלק של המוטיבציה וגם כן את החלק של מטרות המחקר, ולהראות מה האימפקט ומה החשיבות של העבודה שלכם, אפילו אם ישנו חלק אחר שמתייחס לאימפקט בצורה נפרדת. תסיימו את זה במשפט אחד או שניים, כמה זה עשוי לתרום למדע ולטכנולוגיה וכמה זה חשוב לתמוך ברעיון כזה. זה כמובן מתכונת לעידוד והריוויואר, שהמכתב שלכם כמובן הוא חשוב מאוד. נקודות שצריך למנע מהם במסגרת הזו הם שהחלק הזה של הצעת המחקר הוא לא צריך להיות יותר מדי קצר, במידה כזו של שתפספסו רעיונות או תפספסו מטרות, כך שבמידה כזו או אחרת הסוכר לא יראה אותם, וגם כן החלק הזה לא צריך להיות יותר מדי ארוך, כיוון שאז הוא לא ידע מה טוב ומה לא טוב, ולא יבין בדיוק לאן הרוחות נושבות במסגרת הצעת המחקר שלכם. אבל כן, משהו באמצע מבחינת הגודל בחלק הזה הוא דבר מאוד חשוב. סדרי גודל, עוד פעם, זה thumb rule, אין דברים כאן מדויקים. החלק הזה הוא צריך להיות משהו באזור שליש עד חצי עמוד, לא יותר. כמה שורות זה מזיק מאוד, וכמה עמודים זה כמובן מזיק מאוד. חצי עמוד עד שליש עמוד זה מתכונת די טובה, שכולל כמובן יכולה לכלול את רוב המידע החשוב בחלק הזה של העבודה. בחלק מהקרנות, זה לא בכל הקרנות, רק בחלק מהם, ישנו חלק שנקרא מה ההיפותזה שעל בסיסה אתם מבססים את הצעת המחקר שלכם, וכאן כמובן צריך להיות היפותזה ואתם צריכים להצדיק את ההיפותזה, ואתם צריכים להפריד את ההיפותזה מהרציונל של העבודה שלכם ולא להרבה ביניהם. כמובן ההיפותזה היא היפותזה מדעית, שאתם צריכים להצדיק אותה ולהצדיק את הקישוריות שלה לעבודה שלכם ולמוטיבציה המחקר שלכם. החלק החשוב הבא הוא אסטרטגיית העבודה, זה איך מיישמים את הרעיון ואיך מיישמים את כל אותם מטרות המחקר ואת מוטיבציה המחקר שהזכרתם קודם והצעת המחקר.
וכאן ישנן שתי גישות שניתן לראות באופן כללי. גישה אחת אומרת, אני מתחיל להסביר על כל חלק מהחלקים האלה, מה שנקרא bottom up. אני מסביר על כל חלק מהחלקים של המחקר, ואז לאט, לאט לאט השוקר או השופט יתחיל לראות את התמונה. אני בעיניי זה לא גישה טובה, בעיניי גישה יותר טובה היא להתחיל דווקא מהתמונה הכללית של האסטרטגיה, דרך איזשהו פרגרף אחד, חמישה, שישה משפטים שמדברים על אסטרטגיה באופן כללי, ואז מתחילים לפרט על כל חלק שהזכרתם באותו סקשן. במידה כזו, הסוקר כבר יודע מה התמונה, יודע לאן אתם לוקחים אותו, ואז כשהוא קורא את הפירוט של הפירוט הטכני של הדברים בחלק הזה של העבודה, אז הוא כבר מתחיל לקשר כל חלק עם התמונה הכללית שנתתם לו. בחלק הזה חשוב מאוד כמובן לדון במתודולוגיה ואיך אתם רוצים ליישם את העבודה, אבל אנא להימנע מפרטים טכניים. זאת אומרת, תהיו תמיד עם פרטים באופן כללי למדי, ואל תכנסו יותר מדי לפרטים מאוד טכניים. למשל, פעם ראיתי עבודה של שמצאים עבודה עם תאים, והזכירו שם עבודה עם תאים באיזה PH שהם עובדים, באיזה טמפרטורה, ודברים טריוויאליים לחלוטין שאנחנו כותבים בדרך כלל במאמר מדעי, בחלק של המתודולוגיה, זה טוב למאמרים, זה לא טוב להצעות. אלא הצעת מחקר אתה צריך לדבר על האסטרטגיה באופן כללי, וישנו פרסום שנעשה בתחום, אז ניתן לשים רפרנס שם, וככה אפשר לחסוך גם כן מקום וגם כן זמן וגם כן עינוי לסוקר עצמו. במהלך כתיבת כמובן האסטרטגיה שלכם, תמיד ישנם חוזקות וישנם כמובן נקודות חלשות, ואתם צריכים להיות מודעים לנקודות חלשות של הפרופוזל שלכם. ולפני שאתם נותנים את התענוג ואת הפריבילגיה לסוקר, נגיד לכם, יש לכם נקודה חלשה, כבר תצביעו על הנקודה החלשה, בפרופוז על עצמו. תגידו, יש לי נקודה חלשה כזו וכזו וכזו, אבל אני הולך לחצות עליה בדרך טכנית א', ב', ג', ד'. אז תמיד תהיו מודעים שאתם צריכים כן להזכיר את הנקודות החלשות, אבל במידה מסוימת גם כן לתת פתרונות חלופיים, בכדי להפוך את הנקודה החלשה לנקודה חזקה. תמיד מאוד עוזר בשלב הזה כמובן לשים איזושהי תרשים זרימה, שכולל כמובן לוז, לוח זמנים, ביחד עם תוכנית העבודה שלכם, זה יכול להיות תרשים גאנט, או תרשימים אחרים שאתם מוצאים לנכון להכניס שם. וחלק מאוד חשוב כאן בעבודה הזו, שאתם לוקחים מתודולוגיות וגם כן תוכנית אסטרטגית, תנסו לא לקחת תוכניות שהן תלויות אחת השנייה בצורה מאוד הדוקה. ואני אסביר זאת במילים אחרות. לפעמים ישנו רצף ומחקר עשוי להתקדם בקור. ואם נכשל חלק אחד בשרשרת הזו, אז אי אפשר להתקדם. זה מה שנקרא בוטלנק. אם אנחנו לא עוברים את הבוטלנק הזה, אז אני לא יכול ליישם את המחקר הזה. אם הריוויור יעלה על הנקודה שיש לכם בוטלנק בהצעת המחקר שלכם, כמובן זה ייתן לו רגליים קרות, כיוון שיגיד, אוקיי, הם נכשלו כאן, אוקיי, אז איך הם יישמו את כל התוכנית העבודה שלכם? אבל כן, חשוב מאוד תמיד למצוא אסטרטגיות או תכניות מחקר שהן הולכות במקביל ולא רק ביטור, או שילוב של שניהם. אבל ביטור בלבד זה מאוד בעייתי וצריך להיזהר מזה במידה רבה. בהמשך למה שאמרתי קודם, אתם צריכים להיות מודעים לחולשות של העבודה שלכם. וכשאתם מוצאים את זה, תשימו, תחשבו בראש של שופט, איך אתם הייתם שופטים את הצעת המחקר שלכם מהצד. וכאן מאוד חשוב שאתם מזכירים מה שנקרא באנגלית Risk Analysis ו-Contingency Plan, והכוונה כאן שאתם אומרים, כאן יש לי תוכנית המחקר, אני צופה שעשויה להיות בבעיה בחלק א', ב', ג', ד', בתוכנית זו וזו וזו, אבל במקרה ואני אתקל בבעיה ואני נכשל לפי התוכנית המקורית שלי, הנה החלופה שאני
מציע, והנה החלופה שאני מציע בכדי להמשיך את המחקר הלאה. זה חלק, לפי דעתי, זה חלק מאוד מאוד קריטי, שזה גם כן לא מאפשר לסוקרים ולא למממן לשאול יותר מדי שאלות, ומראה להם שאתם כבר מודעים לכל הנקודות החלשות והחזקות בעת בעונה אחת, וזה דבר שהוא כמובן הוא לתבחתם בשביל. חלק אחר כמובן, לאחר בסיום החלק הזה צריך לכתוב למה עבודת המחקר שלכם, שלכם היא חשובה ומה החדשנות שלה, וכמובן צריך להצדיק את זה ולא להיות צנוע. אנא דברו בדיוק על המוטיבציה, של, על החשיבות של העבודה שלכם ועל התרומה שלה באופן ישיר וגם כן באופן עקיף למדע ולטכנולוגיה, ועוד פעם אל תהיו צנועים כאן. דברו מה ניתן לתרום בטווח הקצר של המחקר, דהיינו בסיום המחקר עצמו, תוך 4 או 5 שנים מאז תחילת המחקר, או וגם כן מה התרומה שעשויה להיות בעתיד הרחוק, בתוך 15-20 שנה, אם כמובן זה דבר שהוא רלוונטי עבור תוכנית המחקר שלכם. בסיום החלקים הללו מגיע לצערי החלק הבירוקרטי והחלק המנהלי שאין מה לעשות, אי אפשר לספר ממנו, וזה חלק הניהולי שכולל כמובן מנגנונים לגבי עלויות הפרויקט ו-quality assurance ולוח זמנים של יישום תוכנית העבודה, וזה כמובן כולל דבר מאוד חשוב מבחינתכם, שזה כמובן את התקציב שאתם מבקשים מהקרן. וכאן התקציב שאתם צריכים לבקש הוא תקציב שאתם צריכים להצדיק יחסית לתוכנית המחקר שלכם. זה לא צריך להיות יותר מדי צנוע, כיוון שאחרת יגידו אין לנו, הוא מבקש סכום מאוד צנוע, ואנחנו לא מאמינים שבסכום הצנוע הוא יכול ליישם את התוכנית הזו. וגם כן הוא לא צריך להיות יותר מדי יומרני, במידה כזו יגידו, תשמע, הוא רוצה רק להרוויח כסף על הכתפיים שלנו. זה צריך להיות מותאם בדיוק מה שאתם צריכים, ולכאן אתם צריכים להכניס הערכות, הערכות חצי מדויקות, בוא נגיד, שאתם צריכים גם כן להצדיק לאחר מכן בטקסט, למה אתם מבקשים את התקציב הזה במספרים ולא רק בצורה אחרת. חשוב מאוד, כשאתם בונים את התקציב, זה לבנות אותו לפי הכללים של הקרן ולא לפי הצורך שלכם במעבדה בלבד. ישנם עקרונות למשל שמנחים בצורה די ברורה שרוב הכסף למשל צריך ללכת בהעסקת אנשים, למשל במה שנקרא במרי קירי אקסלנס גרנט, הם מבקשים 65% מהתקציב עצמו צריך ללכת במימון אנשים ולמימון חוקרי. עקרונות אחרות למשל ב-ISF infrastructure, הם יגידו שרוב הכסף הוא צריך ללכת לתשתיות, לבניית תשתיות ולבניית ציוד, וחלק מועט הוא לציוד עזיל או למטרות של חוקרים וכיוצא בכך. אבל כן, כאן צריך להתאים את הרצון שלכם ואת התקציב שאתם מציעים בהתאם כמובן לצורך של הקרן עצמה, כיוון שכל אחד יש לו את האסטרטגיה שלו ולמה חשוב שיעשו את המימון הזה בצורה כזו או אחרת. כאן חשוב להיות כמובן עוד פעם שקופים בעניין של התקציב, ואתם צריכים להזכיר באופן כללי איזה תקציבים אחרים זמינים למעבדה שלכם. עוד פעם, לא לחשוש להוסיף את כל הפרטים כאן באחת המחקר. הרי זה מקובל באקדמיה שכל חוקר יש לו מגוון רחב של מענקים, לא מענק אחד בצד, אבל אתם צריכים לוודא שהמענקים הקיימים שנמצאים אצלכם במעבדה, הם לא הולכים לאותו רעיון שאתם מציעים בהצעת המחקר הנוכחית שלכם. דהיינו, כל הצעות המחקר שלכם הן צריכות להיות שונות והממונים שונים. ישנו חלק מהצעות המחקר או רעיונות שאפשר לקבל מימון מכמה גורמים. למשל,
ישנם רעיון בין אדם שרוצה לפתח טכנולוגיה ורוצה ליישם את הטכנולוגיה בערוץ קליני, בעבודה קלינית, ניסוי קליני. אז הוא יכול ללכת לקרן אחת ולבקש כסף בכדי לממן את בניית המכשיר עצמו, ואותו רעיון הוא יכול ללכת לקרן אחרת ולהגיד להם, יש לי כסף לבניית המכשיר, אבל אני צריך כסף לניסוי הקליני, וזה לגיטימי לחלוטין ואתם יכולים להפוך את זה. אבל במידה ואתם עושים את זה, אנא תבהירו את ההבדל בין הפעת המחקר הקיימת אצלכם או בין התקציבים שקיימים אצלכם כבר ובין מה שאתם מבקשים. בדרך כלל אם ישנה חפיפה כמובן בין מה שקיים לבין מה שאתם מבקשים, החפיפה היא לא צריכה להיות יותר מ-20-25%. במידה והחפיפה היא יותר מ-25%, אז זה כבר מתכונת לכישלון, וכבר הסוחרים והשופטים והקרן כבר יחשבו שיש לכם כסף ממקור אחר. אז זה עוד פעם, זה כלל אצבע ניתן חוקים, זה פשוט לפי הניסיון שאני צברתי בשנים האחרונות, במסגרת גיוס הכספים לתקופה שלי, במסגרת המחקר. החלק הבא, הבירוקרטי, זה ה-CV שלכם. ה-CV כאן כמובן צריך לכלול את הדברים ואת ההישגים שלכם ברמת הפרסומים, רמת הפטנטים, רמת הפרסים, רמת אותות הכבוד שקיבלתם. עוד פעם, לא להיות עצמאים כאן, מה שקיבלתם... כולם איתי, יופי. טוב, חברים וחברות, אין מה לעשות, אי אפשר לחיות בלי טכנולוגיה. אי אפשר לקיים טכנולוגיה, נראה לי שזה קשה מאוד. אז אני עצרתי כאן בשקף 24, מה שהבנתי מסיגל, וכאן בעצם אני מסיים כמובן את, את מה שרציתי להעביר לכם, ואני פותח כרגע זמן לשאלות, למי שרוצה ויש לו שאלות, אבל לפני שאנחנו עוברים לשלב הזה, אני הכנתי כמה שקפים, נוספים משהו כמו 10 שקפים, שהם טיפים לכתיבת הצעות מחקר מוצלחות במאגדים. מאגדים שכוללים בין היתר, כמובן חברות, כוללים חברות קטנות בצורת SME, שזה Small Medium Enterprise, וכמובן כוללים גם כן במסגרת הזו, גם כן מקבוצות מחקר וכו' וכו' וכו'. וכאן חשוב מאוד לדעת שהכללים כאן וכללי המשחק כאן הם אחרים לגמרי ממה שהסברתי מקודם, אבל בתור חוקרים צעירים אני מניח שזה לא יעניין אתכם בתחילת הקריירה, כיוון שממילא זה מעמסה מאוד גדולה למי שרוצה לארגן דברים כאלה, אבל בכל מקרה יש לכם את השקפים, מישהו יש לו שאלות על השקפים, הוא מוזמן ליצור איתי קשר באימייל או בטלפון, ואני אשמח מאוד כמובן לענות ולהנחות במסגרת המאגדים הללו שאיתם יש לי ניסיון לא רע בכלל להקשר הזה. כרגע הבמה לרשותכם, ישנן שאלות, אני כמובן אשמח מאוד לענות כמיטב יכולתי. שאלות? חוסם, נראה שחלק מהאנשים איבדו אותך בשקופית 23, אז אם אתה יכול לחזור על הסלייד של 23 של ה-CV, וגם אני רוצה להציע שאתם מוזמנים להגיב בצ'אט, אני רוצה להציע ש... כן, אם זה עניין של עוד 10 דקות, רבע שעה, ולתת עוד טיפים, אז אני חושבת שכן כדאי שתסיים, ומי שלא יכול ויתנתק, אז מקסימום נראה את זה בהקלטה, כי אני לא רוצה שנפספס טיפים שרצית להציע לאנשים בגלל קשיים טכנולוגיים. אז למי שיש התנגדות, אתם מוזמנים כמובן להגיב בצ'אט, ואני משתיקה את עצמי ואתה חושב אותו במה. אוקיי, אז אני חוזר בינתיים על שקף מספר 23, ובשקף 23 כמובן אתם צריכים להזכיר את ה-CV שלכם, ומה שהזכרתי מקודם, שאתם לא צריכים להיות...
עם כל ה... אנחנו איבדנו אותך, אני חושדת שזה מזג האוויר אולי, אנשים בארצות הברית, אני יודעת שזה קצת מצחיק אצלכם, אבל בישראל יש גשם והאינטרנט לא עובד כל כך טוב כשיורד אצלנו גשם, אז חוזר אם אתה עדיין שומע אותנו, אז איבדנו אותך גם במצלמה וגם בסאונד. אנחנו שומעים אותך שוב. בכל מקרה, אני הצלתי עניין של הסטידיו עוד פעם, עוד פעם, כאן אני הזכרתי כמה טיפים בקשר למאגדים, אני לא חושב שזה רלוונטי לשלב הזה בקריירה שלכם, אבל מי שרוצה ומעוניין אז נוכל לדבר על זה בהזדמנות אחרת, בשיחה אישית כמובן, בשמחה רבה אני אשמח מאוד לדבר על זה, כיוון שכללי המשחק הם שונים לגמרי כאן, הם הרבה יותר מסובכים, אבל בינתיים אם ישנן שאלות או נקודות להבהרה אשמח מאוד לענות. שאלות? ישנה שאלה כאן, כמה חשוב להשיג את מטרות המחקר שלך. כמובן בתחילת המחקר, בתחילת הפרופוזל בהצעה, הצעה טנטטיבית, בוא נגיד ככה, והצעה טנטטיבית כמובן אף אחד לא מחייב אתכם להשיג הצעות המחקר, יכול להיות, מטרות המחקר, יכול להיות שאתם תלכו בשביל מסוים ותראו תופעה יותר מעניינת ותלכו בכיוון תופעה אחרת לגמרי, זה כן מקובל, ואף אחד לא תופס מקל ועומד לכם ממול ויגיד לכם תייצרו את זה מעל חצב. תמיד אתם יכולים להסביק למה חציתם מהתוכנית המקורית שלכם ומהאובייקטיב המקורים שלכם, זה מקובל מאוד, במיוחד במקרה של ההצלחה. שאלה אחרת, לפני שישנה שאלה כאן בצ'אט, לפני שמקבלים מימון למחקר מסוים, האם ישנה אפשרות לשלוח אותה הצעת מחקר עם אותם רעיונות אני מניח לכמה גופים, והתשובה היא כן, מאוד מוחלטת היא כן, אבל כל פעם אתם צריכים לשנות את הסטרקצ'ר עצמו, אבל במידה ואתם מקבלים מענק או תקציב ושתי קרנות מחקר עבור אותו רעיון, אתם צריכים להיות שקופים ולהודיע לקרנות עצמן, או להודיע לקרן אחת שאתם מבטרים עליה, כיוון שסכום, קיבלתם סכומים יותר טובים במקור אחר לגמרי. אז עד שאתם מקבלים פאסט, תגישו לכמה שאתם רוצים, במקרה שאתם מקבלים עבור אותו פרופוזל, זה conflict of interest, ואתם צריכים להודיע לקרן, לקרנות השונות שאתם קיבלתם ממקורות אחרים. כרגע שאלה שנייה, שאני קורא כרגע, השאלה השנייה היא מה הסיכוי לקבל הצעת מחקר מוצלחת ולקבל מימון אם אנחנו כבר מתחרים עם שמות מאוד גדולים, שמות שהם מאוד מפורסמים והם יודעים לקבל כבר את הפרופוזלים ככה בהליכת רגל. כאן יש לי כמה תשובות. קודם כל, אין כאן שליטים בתחום הזה,
ישנם אנשים שהם חדשים לגמרי ומקבלים הפעות מחקר, ואנשים שהם מומחים בשמות מאוד גדולים ולא מקבלים מימון. זה דבר אחד. ודבר שני, כחברי סגל צעירים שתחזרו הארצה ותצטרפו לאקדמיה, מאוד חשוב לדעת שישנם קרנות יהודיות לחברי סגל צעירים, בין אם זה בארץ, דרך ה-IFX, Israel Science Foundation, בין אם זה במשרד הבריאות הישראלי, בין אם זה בתמ"ת הישראלי, משרד התעשייה והמסחר, ובין אם זה באיחוד אירופאי, אפילו אם אתה הולך למשל ב-European Research Council, שם ישנם כמה דרגות, ישנם למתחילים, ישנם למתקדמים, ישנם למתקדמים מאוד למשל, וכל פעם אתם מתחרים עם אנשים שהם בגיל שלכם, בנישה שלכם ובאותו מעמד אקדמי כמו שלכם. אז כאן אין חשש ויש לכם הרבה הזדמנויות תוך חברי סגל צעירים. ברגע שתהיו פחות צעירים, הדברים מתחילים להיות יותר מסובכים, אתם תתחילו להתחלות עם כולם, עם השמות הגדולים והשמות פחות גדולים, וכאן החלקים הם מאוד קשים. וכאן אני רוצה לציין למשל אחוזי הצלחה שמקובלים היום למשל באיחוד אירופאי בהורייזון 2020. על מנת לקבל מאגד אירופאי היום בהורייזון 2020, אחוז ההצלחה הוא 1%. אני מדבר על 1%. ולתחרות כאן אתה מתחרה עם שמות מאוד גדולים וקבוצות מאוד גדולות וחברות מאוד גדולות, אבל עדיין זה 1%, זה מאוד קשה. ואין מה לעשות, צריך לעשות את העבודה וצריך להתאמן. רק לבדי שאני לא מדבר לעצמי, כולם שומעים אותי? סיגל? רק לאשר שאתם שומעים אותי. שומעים היטב. מצוין. אז אני ממשיך לקרוא את השאלות כאן בצ'אט. כמובן, אם צריך עוד פירוט, אז אנא תודיעו לי. שאלה שנשאלת כאן דרך הפשט, מהם האתגרים שניתן לקבל כשכותבים את הצעת המחקר הראשונה שלכם בתור חברי סגל צעירים, בתור חברי סגל בלתי תלויים, שאין מעליהם מישהו שיכול להנחות אותם? למען האמת, האתגרים כאן הם אתגרים בכל פרט ופרט שאני דיברתי עליו במסגרת השיחה שלי בשעה האחרונה. האתגר הכי גדול הוא קודם כל שאתם לא מבינים את הראש של השוקר, כמו של השופט ששופט בעבודה שלכם. זה האתגר הכי גדול, זה דבר אחד. ודבר השני, האתגר היותר גדול הוא ההבדל בין כתיבת מאמר מדעי לבין כתיבת פרופוזל מדעי. זה אתגר די גדול. תמיד כשכותבים הצעת המחקר הראשונה, תמיד עדיין האנשים תופסים בראש של כתיבת מאמר מדעי, שאני צריך לעשות את הכל, לעשות את הכל ככה מתומצת וברור ושקוף לחלוטין, אבל זה קושי די גדול. אבל במקרים האלה מה שאני מציע לכם זה שתכתבו הצעת המחקר הראשונה שלכם, תנו זה לאנשים שאתם סומכים עליהם, שיקראו את זה, אבל תבקשו שהם יהיו מאוד קריטיסיזם בצורה בונה. הרבה פעמים אני מקבל מחברי סגל צעירים, למשל לקרוא להם את העמודות ה-ERC שלהם ולתת ביקורת, ואני אומר להם, תשמעו, אתם תקבלו חצי ביקורת כרגע, אבל עדיף לקבל את זה ממני בשלב לפני שאתם מגישים את העבודה שלכם, מאשר שתוגש ותדחק, כיוון שאתם כאן צריכים להתחרות על 3% הכי גבוהים באירופה, למשל. אז תנו את זה לאנשים אחרים, ועוד פעם, אתגרים מאוד גדולים. ודבר אחד, פעם שהזכיר מדען דגול בשם בוב לנגר, שאני מניח שכולכם שמעתם עליו, בוב לנגר, הבן אדם הכי מוצצת בהיסטוריה של ההנדסה הכימית, אחד המדענים הגדולים בכלל היום בעולם, תמיד אומר, חמשת או ששת הפרופוזלים הראשונים שלו נדחו. אז תהיו
עוד פעם, הם ככה, מוכנות שאפילו פרופוזל שנדחה, לא אומר שהפרופוזל הוא לא טוב. הוא יכול להיות שהם, או שהרביעות לא קלט אותו טוב, או שאתם לא המחשתם את הנקודות שלכם בצורה טובה, שתהיה מובנת לרביעות. אז עוד פעם, לא להתאכזב, פשוט שערו מאותו רעיון, אבל תנסו תמיד ללטש אותו, וברגע שפרופוזל נדחה מסיבה כזו או אחרת ואתם מקבלים הערות, אז תמיד כשאתם מגישים מחדש, תקחו את כל ההערות בחשבון ותקנו אותן בפרופוזל החדש. שאלה אחרת כאן שאני קורא, האם זה מקובל לדבר עם פרופסור או חבר סגל מנוסה לקרוא את הצעת המחקר שלכם לפני ההגשה? התשובה היא כן וכן וכן, ותרגיש חופשי לעשות ככה, וזה חיוני שתעשו ככה. אמנם אני באופן אישי לא עשיתי את זה, אבל כמובן זה טעות מה שעשיתי, אבל אני היום בהחלט מעודד אנשים לתת את הצעות המחקר שלהם לאנשים שסומכים עליהם, לאנשים שלא יעתיקו את הרעיונות שלהם, אבל בצורה אחרת שיתנו להם טיפים לשיפור הצעת המחקר עצמה. ומקובל לחלוטין, אבל אתם עוד פעם צריכים לבחור את האנשים הנכונים שיכולים לעזור לכם בהקשר הזה. ישנה כאן שאלה, מה ההבדל מעמית, מה ההבדל בין סיגניפיקנס ורשיונל? אני לא מצליח להבין את השאלה, הכוונה ההיפותזיס ורשיונל או סיגניפיקנס ורשיונל? אם זה סיגניפיקנס, אז מה החשיבות של העבודה שלכם? למה היא חשובה ומה ה-added value שלה? ואילו הרציונל של העבודה, מה המוטיבציה שלכם לעבודה? מה הקו שמנחה אתכם? מה הנחת היסוד שמנחה אתכם בכדי לבצע את עמודת המחקר ולהגיש את עמודת המחקר הנוכחית? יכול להיות עמית לוי כאן, שהתכוונת ל-Hypothesis Rational, אבל אני מקווה שענית על השאלה. כאן אני לא מקבל עוד שאלות. אם יש עוד שאלות, אז אני אשמח מאוד לענות כל עוד אני על הקו. שאלות חברות וחברים, אני מקווה שלא פספסתי משהו כאן. כאן ישנה שאלה מחגי, חגי לוין, שאלה היא ברכה לי כאן, could you please elaborate how to write together with collaborators? השאלה היא איך אנחנו כותבים הצעת משטר עם שותפים? וזו שאלה שלפי דעתי היא שאלה מאוד קריטית, עד כמה שהיא נשמעת מאוד טריוויאלית. קודם כל, השאלה היא איך בוחרים שותפים. וכאן ישנם שתי גישות, גישה הראשונה שהיא לא נכונה בעיניי, והגישה הלא מוצלחת שחוקרים שמכירים אחד את השני, אומרים בואו נעשה ונגיש הצעת מחקר משותפת, ואז הם יתחילו לחשוב על רעיון משותף שלהם. וכאן הרעיון באופן כללי ברוב המקרים הם מלאכותיים לחלוטין, תראו שזה מחובר, אבל אין את האחידות הזו ברמת הרעיון וברמת הרציפות של הרעיון עצמו. הגישה האחרת כי אחד מהחוקרים הוגר רעיון מסוים, ואז הוא מחפש את השותפים. כשהוא מחפש את השותפים, הוא מחפש אותם לפי המומחיות של כל אחד ואחד, ולפי המומחיות של כל אחד ואחד, לתרום את החלק שלו לעבודה המחקרית. זה גישה יותר מוצלחת, להתחיל מהרעיון ואז לחפש את השותפים, ולא ההפך. אבל במקרה כרגע שיש לכם שותפים ואתם תרצו לעשות את העבודה הזו, ביחד, אז מישהו אחד צריך להוביל את העבודה, הוא צריך לכתוב את כל הטקסט, את כל הטמפלט, וצריך להשאיר ולנחות את האחרים איפה להכניס ואיפה להשאיר את החלקים שלהם. לתת יותר מדי מרווח לשאר השותפים להתחיל לכתוב את החלקים שלהם, זה לא מתכונת בעיניי, זה לא מתכונת טובה,
כיוון שזה לא מאפשר ונותן הרבה דרגות חופש לאותו שותף להכניס דברים שהם לא רלוונטיים להפעת המחקר. וכן אני תמיד מעדיף למלא את הטמפלט מאלף עצב עם כל הרעיונות ולשאול שאלות ספציפיות כל חוקר וחוקר מה הוא יכול לתרום ומה הוא יכול לתת מהניסיון שלו לעבודת המחקר הזו. במילים אחרות, אני לא רוצה להיות רות כאן ולא גפוח, לא לתת גמישות גדולה לשותפים בכתיבה. מישהו אחד צריך להוביל, עוד פעם, צריך להיות מנהיג אחד, ושאר צריכים לעזור. אחרת זה ילך ורק דברים מתנפקים. וזה כמובן דבר מאוד, זה דבר מאוד קריטי כשאתם מדברים על גם כן מאגדים ברמות אירופאית שכוללות כמובן חברות ומכוני מחקר וגם כן אקדמיות וגם כן בתי חולים וכיוצא בזה. אז עדיף שמישהו אחד יוביל. שאלה אחרת שאני מקבל כאן, איך אנחנו יכולים לקבל את השקפים? בשמחה רבה תשלחו לי את האימייל שלכם ואני אשלח לכם את השקפים בחזרה. אני שלחתי את האימייל שלי דרך הצ'אט, אז אנא תרגישו חופשי לשלוח לי ואני אשלח לכם את השקפים באימייל חוזר. עוד שאלות שאני מחפש כאן, אני מקווה שלא פספסתי עוד פעם משהו, אני מניח שלא. עוד פעם, אם ישנם שאלות, אז אנא תרגישו חופשי ליבע אותי. יופי, חסם תודה רבה, אני אגיד גם שאנחנו נעלה את המצגת לאתר שלנו של ביו-אבוד ואנחנו הקלטנו ואני חושבת שנערוך את החלקים השקטים אבל את כל השאר נעלה לערוץ יוטיוב שלנו, זה בטח ייקח כמה ימים בגלל העריכה אבל אחרי זה זה יעלה ואז בשקופית הראשונה הכנסת גם את האימייל שלך, אז כל מי שפספס בצ'אט או לא בטוח, אז בקרוב זה יוכל להיות מולכם. אני רוצה מאוד מאוד להודות לך שבאת ונתת לנו את כל הטיפים המאלפים והמעניינים שלך ושקדשת לנו את כל הזמן הזה, ותודה רבה לכולם שהגעתם. אז שיהיה צהריים טובים או ערב טוב, איפה שאתם נמצאים. תודה. תודה. יום טוב, ביי ביי.